את דבריו של האלוף הרצוג בשבחה של מנוחת הלוחמים שמעו אנשי הזחלם שלנו מתוך מנוחה מאונס. הם נשארו מעט מאחור למגינת ליבם בשל תקלה ברכב, ונאלצו לוותר על המשך ההתקדמות עד להבאתם של החלפים הדרושים. אך גם אצל הטנקיסטים שבקו האש ממש, היה היום יום של רגיעה, יחסית כמובן. כבר בשעות המוקדמות של היום הושמדו טנקים ונושאי גייסות אחדים בצד המצרי. קודם לכן חזר כוח רגלי מסיור נועז בעמדות המצרים, שבו הצליח בין היתר לגאול משביו ג'יפ שלנו שנפגע ונפל בידי המצרים ביום הראשון של הלחימה. אחד החיילים סיפר לי כי המפתחות עוד היו בפנים. שבויים שלא נגאלו הם כלי רכב מצרים לא מעטים שניטשו, ואשר מקצתם כבר משמשים את אנשינו. הארטילריה ממשיכה להחליף מעלומות עם המצרים, והחבר'ה כבר מקבלים זאת בשגרה ואפילו בבדיחות הדעת. שאלתי שם את אחד הקצינים כמה מפה עד התעלה, הוא סופר לי משבצות על המפה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אני אומר לו, והמצרים ישנם בצד הזה של התעלה? אומר לי, כן. אני אומר לו, באיזה מרחק מהתעלה הם? זה אומר לי, 7. אז 8 פחות 7 זה 1. לראשונה זה יותר מיומיים, הופיע גם חיל האוויר המצרי מעל לראשינו, אך בלי הצלחה יתרה. חדי העין מתוכנו הבחינו במיג החולף בגובה רב, כאשר שני מטוסים ישראלים דולקים בעקבותיו. עד מהרה נתעשרה הבחנתם כאשר הפצצה של המיג פגעה בקרקע והעלתה עמוד אשן סמיך וכל נפץ אדיר, אבל כמה מאות מטרים מאחורינו. כעבור דקות אחדות נורה טיל נונמם מן הצד המצרי אל אחד ממטוסינו, אך הוא החטי ולא הותיר אל הענן קטן ולבן שריחף בשמיים עוד שעה קלה. ובכן, אם אמרתי רגיעה יחסית, צריך להדגיש את היחסית. אבל השריונאים מוצאים זמן גם למשחקים, לרדיו, והעיקר לרחצה. שימי עובד קשה להוביל אל כל יחידות המשנה את השי המגיע מן העורף, מסוכריות ועד לטרנזיסטורים. החבר'ה השביעו אותנו להודות בשמם לכל התורמים ולהבטיח כי ישיבו על הפתקים ששלחו הילדים בתוך החבילות.